הוא קל לשימוש, ידידותי מאוד לשימוש. מבחינת עלויות פיתוח, אנחנו מחזיקים צוות מאוד מצומצם. תוך 3 חודשים הפורטל קם, עובד, היום הוא מקיף את כל הארגון. הפורטל מהווה פוטנציאל עצום למגוון פעילויות, למגוון עשייה. כמי שמוביל ארגון, זה הפך את החיים להרבה יותר קלים. הפורטל הארגוני במכללת בית ברל הוקם במהלך שנת 2006 ומיועד לשרת את כל משתמשי המכללה, לרבות הסגל האקדמי, האדמיניסטרטיבי והסטודנטים. למכללה אקדמית או לגוף אקדמי יש מספר מאפיינים שייחודיים לו. קהל היעד במכללה הוא למעשה מפולח ל4 סוגים שהם שונים אחד מהשני. עבדנו במספר מערכות עם ריבוי ממשקים, התאמות שונות לסוגי משתמשים שונים, לסטודנטים הייתה מערכת כזאת, למרצים מערכת אחרת. המקום פה הוא גדול, יש בו 7,000 סטודנטים. היה צריך להעביר את המידע לכלל הסטודנטים, לעובדים, למרצים, על מנת לשפר את הצד הזה, ולהביא באמת לנגישות של המידע, לזמינות שלו, לשקיפות שלו, חשבתי שיהיה נכון להעלות אותו בפורטל. אנחנו החלטנו גם מבחינת החזון שלנו להשתמש בטכנולוגיה אחידה, ובחרנו בטכנולוגיה של מייקרוסופט, שהערכנו שהיא בשלה מספיק לתת את הפתרונות לסוגי האוכלוסייה ולצרכים של המכללה. וביניהן, מערכת המנהל האקדמי, מערכת הלמידה מרחוק ומערכת הדואר האלקטרוני. השתמשנו באמצעות בסיסי הנתונים של מייקרוסופט וכלי הפיתוח של מייקרוסופט לבצע את האינטגרציה בין המערכות. למה מייקרוסופט? כי מייקרוסופט היא בהחלט חברה מובילה. אני חושבת שהבחירה הייתה נכונה, אני חושבת ששיתוף הפעולה היה טוב, אני חושבת שבסך הכל אפשר לברך על המוגמר. באמצעות הפורטל מתאפשרת כיום לכל משתמש גישה נוחה מכל מחשב בארגון, תוך שימוש בשם משתמש וסיסמה אחת במקום ריבוי הסיסמאות שנדרש בעבר. לכל משתמש בפורטל מוקצה תיקייה אישית, במנוהלות ההודעות שלו, רשימות אנשי הקשר ומידע חיוני אחר. עבור קבוצות המשתמשים השונות הוקצו סביבות עבודה ייעודיות, המאפשרות נגישות לוועדות שונות, צוותי מחקר או קבוצות עבודה באמצעות מערך ניהול הרשאות מתאים. האקשצ'נג' מאפשר לנו ניהול עצמאי של מערך הדואר בלי תלות בספקים חיצוניים בטכנולוגיה גנרית ידועה, ומאפשרת ממשק משתמש אחיד שהוא מוכר לכולם, גם משולחן העבודה הביתי וגם משולחן העבודה המשרדי. מידע היום זמין לכל סטודנט, לכל מרצה, עובד, החל מצריך איזה טלפון וכתובות ומתורן. גם לי כמנהל, יש לי יותר מידע. הפורטל יהפוך את כולם לקהילה אחת גדולה, שיש לה אינטראקציה והרבה מן המשותף אחד עם השני. באמצעות הפורטל מתעדכנים הסטודנטים בכל הנושאים השוטפים הקשורים לפעילות האקדמית, לרבות שינויים ועדכונים על מועדי ותוכני קורסים והרצאות ועוד. כמו כן, מקבלים הסטודנטים גישה לקורסים מתוקשבים ולמאגרי המידע של ספריית המכללה, ויוצרים קבוצות דיון לפי תחומי עניין. בנוסף, מאפשר הפורטל לסגל המכללה להישאר מחוברים לעבודה מכל מקום בעולם, ואף לעבוד מרחוק באמצעות חיבור מהבית. מנוע החיפוש המובנה בפורטל מאפשר איתור מיידי של כל מסמך, אנשי קשר שונים ומידע אחר. הנהלת המכללה עושה שימוש בפורטל להפצת מידע שוטף ועדכני לגבי פעילויות מגוונות והחלטות המתקבלות בוועדות השונות. אני חושבת שהעובדים מרגישים הרבה יותר שותפים. קבלת ההחלטות מתפרסמת בפורטל, ובעצם כל יחידה יכולה להיכנס לפורטל ולבדוק את ההחלטות שמתייחסות אליה אישית. מבחינה זאת המידע הפך להיות הרבה יותר שקוף. אני חושבת שזאת הצלחה עצומה לנו.